עם ותהומים כזוהר הלקיע מלים ומזהירים למי שמעת חוזה מדינת היהודים הדוקטור בנימין זאב תיאודור הרצל בן יעקב וז'נט שעלה אופיר אקוניס שר התפוצות והמאבק באנטישמיות והשר מיכאל שיקלי שרים, סגן יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אוריאל בוסו, שופט בית המשפט העליון, השופט יוסף אלרון, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, יעקב חגואל, סגן יושב ראש הסוכנות היהודית, והמסירות הבלתי מתפשרת של חוזה מדינת היהודים. ברוח השעה, אני מבקש להזכיר כאן שני אתגרים שעומדים בפנינו היום, ואת האופן בו עלינו ללמוד מהרצל כיצד להתמודד עמם. ראשית, אתגר הכיתוב הישראלי. כידוע, ההסתדרות הציונית שהרצל הקים והקונגרסים הציוניים שהוא יזם לא היו הניסיון הראשון ליצור מסגרת כוללת לעמנו. היסטוריון הגון ממני הגיע למסקנה שבכל זאת היה בכך משהו שעיתונאי יהודי חסר אמצעים בעיצומו של שפל עמוק לעם היהודי בימי אנטישמיות מבחילה ביותר, כך הוא כותב, הפך פיסת בד לדגל, הספסוף לעם.
סגן יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אוריאל בוסו, להניח את הזאת. המשמר יחטיף את משקו.